את ראש השנה, סרט ימי תשובה, יום הכיפורים, קיבלנו כיבוש גדול מהבורא יתברך, ניקיון, נכנסנו לחג הסוכות, ישנו בסוכה, ישבנו בסוכה, ישנו בסוכה, בציל הדיממנותא, בהגנה הגדולה ביותר בעולם של הבורא יתברך, למשחטת של ארצות הברית, בהגנה של הקדוש ברוך הוא. עברנו את הושענא רבה, למדנו כל הלילה, השתדלנו, צעקנו בסליחות של הושענא רבה, התפללנו שחרית ועשינו את הקפות עם הלולב. מי יודע איזה תיקונים נוראים נעשו שם למעלה. ולאחר מכן נכנסנו לשבת ושמחת תורה, רקדנו עם התורה, שמחנו עם המצוות שנתן לנו הבורא יתברך. איזה עם! לא ראיתם בחיים שלכם עם שרוקד עם ספר החוקים שלו? אין דבר כזה. כל עם רוצה לקרוע את ספר החוקים שלו. אנחנו רוקדים עם ספר שכתוב שם חייב מיתה, חייב סקילה, 39 מלכות, ורוקדים איתו. איפה יש בעולם דבר כזה? אין, אל תחפשו כי אין. אין דברים כאלה. עם ישראל, רבותיי, זה משהו לא... כמו שאי אפשר להבין מה זה בורא עולם שהוא אתה אחד ושמך אחד, כך אי אפשר להבין מה זה גוי אחד בארץ. אנחנו לא מבינים מה אנחנו. זה אחד הבעיות הכי גדולות, שאנחנו לא מבינים מה הגודל של העוצמה של לב ושל נשמה של יהודי. אין הבנה. והנה רבותיי, אנחנו נכנסים לספר בראשית, מתחילים את התורה מחדש, עשינו סיום לתורה, רקדנו לגומרה של תורה, מבראשית ועד לעיני כל ישראל, בראשית מתחילה התורה נגמרת, לעיני כל ישראל נגמרת בלמד, זה הלב, לב ליבו של עם ישראל, זוהי התורה. ובראשית ברא אלוהים, זה חשי תיבות בית, בית א', זה בבא. שער בארמית, זה השער לשם צדיקים יבואו בו. זה השער לשם צדיקים יבואו בו. רבותיי, ספר בראשית זהו ספר האמונה. ספר בראשית זהו הספר שקודם כל אומר לך בראשית, ידידי, עזוב, עזוב, עזוב. אתה מדבר איתי תפילין, שבת, הכל בסדר. קודם כל תדע, בראשית, דבר ראשון, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. תדע לך שיש כאן מנהיג לבירה. תדע לך שיש בורא, ויש כאן מי שמכתיב את הקצב בעולם הזה, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. כל חייך תלויים בידיו של הקדוש ברוך. זה שברא אותך הוא זה שממית אותך, והוא זה שמחיה אותך אחרי שברא אותך. לא כמו דעת המטופשים שחושבים שהשם ברא את האדם והוא חי. רגע רגע, השם מחיה את האדם, ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים נחם משתחווים. תדעו לכם, אומר הזוהר הקדוש, אם הקדוש ברוך הוא מסיר את עין הקדוש גחתו מהעולם הזה לרגע, הכל חוזר לתוהו ובוהו. ההשגחה היא רגע רגע, שנייה שנייה, ולא ינום ולא ישן שומר ישראל. והקדוש ברוך הוא ציווה אותנו תרי"ג מצוות, שהתרי"ג מצוות הללו הם המחיים את האדם, כי באדם יש רמח איברים ושסה גידים, ולנו שלנו רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה, כנגד האיברים והגידים. וכמו שאדם מבין שאם יש לו איברים וגידים ולא יזרום בתוכם דם, לא יהיה לו חיים, רבותיי, אם לא יהיה לאדם את הזרימה של הדם, זרימה של המצוות, אין לו חיים בבחינת הנשמה שלו, החיים הרוחניים שלו, הנשמה לא זורם דם בוורידים הרוחניים שלו, אין לו. האדם הזה מסכן. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו, שאנחנו משקיעים ומערבים את הכנסיות בבתי מדרשות. כמה מעלה היא של היהודי שזוכה לשמור את השבת, להקניח תפילין, לשמור טהרת משפחה, לקיים את המצוות ולשבת ולעסוק בתורה ולהתפלל שלוש תפילות ביום, להיות מחובר למי שאמר והיה העולם, להיות מחובר לחי החיים ולא להתנתק ממנו ולו לרגע. כל החיים של האדם יהיה קשור עם מי שאמר והיה העולם. אדם כזה, זה נקרא צדיק חי עלמין. מה זה חי עלמין? חי בשתי עולמות, גם העולם הזה גם העולם הבא. הרשעים מתים בשני עולמות, רשעים בחייהם קרויים מתים, וצדיקים אפילו במיתתם קרויים חיים. צדיקים בארצם ירשו משנה, יורשים משנה, גם העולם הזה גם העולם הבא, משנה זה שניים, כמו לחם משנה, כמו משנה למלך ושני למלך. ורשעים משנה שברון שברם, שתי שברים הם נשברים, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא.
וצריכים לדעת רבותיי שהתקופה הזו שם, ואני משוכנע שהרבה אנשים רוצים להקשיב ולשמוע מה התורה אומרת על מה שקרה כאן, מה הולך כאן, תגיד לי. שבת בבוקר, 6:27, 6:29, ימח שמם ויאבד זכרם של שונאי ישראל. אמרו לכו ונחיידם ולא יזכר שם ישראל עוד. אומרים, אמרו בהתחלה 500 מחבלים, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500, מספרים מזויים שנכנסו לכאן. הם כמויות של תחמושת רבותיי שאי אפשר להבין אותם בכלל. אנשים שמתאמנים מאז שהם קמים, מאז שהם נרדמים. ויש להם תוכניות בידיים, מסורטטות, על כל פרט ופרט עד הפרט האחרון, כל אחד מתוכנת לאיזה כיוון הוא הולך. רבותיי, הם היו מסודרים בצורה מבהילה, מבהילה, מזעזעת. אנשים נמים את שנתם. הגדר הגדולה שעם ישראל שמח עליה, הגדר של עזה עם תצפיתניות ועם רואה יורה, אתם יודעים מה זה? זה יורה ומלקוש. יש שם רובה, ומישהו רואה מתקרב לגדר, הוא ישר לו בראש. לא זה עבד, ולא זה עבד, ולא זה עבד, ולא זה עבד, שום דבר לא זז. והם נוסעים באין מפריע, אחד תפסו אחד מהכלבים האלה, הוא אמר, אנחנו לא האמנו, היינו בטוחים שהראשונים שיצאו יהרגו. הולכים באין מפריע. יש כאלה שלא הצליחו להשיג מכוניות ואופנועים, הלכו ברגל מעזה. בחזור רבותיי לקחו שבועים ילדים בגיל 12, לוקחים שבועים עם כלנועיות, שעתיים ברגל, נשים וילדים. וזקנים, בטורף. אם השם לא ישמור עיר, שם שקד שומר. אתה סומך על גדרות, אתה סומך עלינו, אנחנו... רבותיי, בשנייה אחת השם מראה לנו מה אנחנו שווים. שנייה. לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אח שלי, אם חשבת פעם שיש לך כוח, ברור לה, מראה לך בשנייה מה יכול לקרות. רבותיי, בשבת אנחנו... שמעתי הזקה? אמרתי, אשתי, עזבי, זה לא נראה לי הגיוני. מה הזקה? מה קשור עכשיו הזקה? שמחת תורה, שבת, לא שמענו משהו, לא כלום. כנראה הצופרים מקולקלים. נכנסנו לממד ואני שומע, אמרתי, או, כנראה שזה לא צחוק. טוב, הם יורים, תמיד הם אוהבים לראות את המטומטמים האלה. בסדר. הלכנו להתפלל. הרב, שמעת מה קרה? שמעת. אמרו, כבשו את קיבוץ בערי, הרגו 50, וכתפסו חייל אחד בשבי. הזדעזענו. לאט לאט 100, 200, 300, 400, 500 וזה עולה ל-700 ו-900 ו-1000 והם כבר אומרים לדבר על 1,300 3,000 פצועים, כמה מהם אנוש בינה זה טבח שלא יומן כי יסופר אבל בתוך התופת הזאת רבותיי גם שם מראה הקדוש ברוך הוא את פניו יאר השם פניו איתנו סלע אתם יודעים, שמעתי מהרב בידרמן שמשמור אותו, הוא אמר, אתם יודעים, בבית שאתה נכנס יש עינית, נכון? נכון יש עינית? אם אני עומד בחוץ, זה מסתכל מבפנים, הוא רואה אותי. איך אתה מבחוץ יודע שמישהו מסתכל עליך? כשאתה רואה שהעינית נהיית שחורה, יש שם מישהו. רבותיי, כשהעינית נהיית שחורה, שנהיה שחור בעולם, לא מסתדרים דברים, דע לך מישהו מסתכל עליך. יש מישהו פה שמנהל את העולם. רבותיי, זה יכל לי, אתם יודעים מה זה 2,500 מחבלים עם כזה נשק ומכוניות? רבותיי, הם יכלו לנסוע לאן שהם רצו. הם יכלו להגיע עד פה. רבותיי, אף אחד לא מוכן, אף אחד לא יודע, אף אחד לא כלום. כולם נשקים, תאמרו לכם, רק עומדים בכביש גאה. וכל אוטו שעובר. אתם יודעים איך זה יכל להיגמר? לא עם אלפים, עם עשרות אלפים. והם יכלו לי, ואם הם מתחילים לחבות לך פה, לברוח, לך תמצא אותם. לטבוח כל ישרי דרך. כמה הקדוש ברוך הוא שימה את עיניהם, כמה שלח פתאום את זה שיוריד עוד אחד, והוא הוריד עוד אחד, וזה מסר נפש, וזה לא יאומן כי יסופר. רבותיי, תדעו לכם, אם כל מה שקרה זה נורא והיום וזה קשה, תדעו לכם, זה יכול להיכסה לי, להיגמר קשה, לא שבעתיים, אלא 7 שביעיות. אבל הקדוש ברוך הוא לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. ואנחנו צריכים לדעת, איזה ניסים היו בדרך, תסתכלו רבותיי, פרשת שבוע. ויחל אלוהים ביום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת בכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. שבת קודש. תראו מי ששמר את השבת, הקיבוצים ששמרו שבת,
ניסים מבחינים, שתי קיבוצים שומרי שבת, השערים שלהם היו סגורים. רואים במצלמות, המחבלים מגיעים, לא יכולים להיכנס. מנסים, עזבו אותם, שתי הקיבוצים האלה לא נכנסו לשם, כלב לא נכנס. שמרו את השבת. מביא לה לרעיון. אבותו יהודי אחד היה שם. רחוק מתורה, רחוק ממצוות. אין יהודי רחוק. במציאות הוא נראה רחוק, אבל בפנים כולם קרובים. מתי זה מתעורר ברגעי קושי? אתם יודעים, היום ואתמול, אתמול הייתי בחמש בתי אבלים של נרצחים. מחמש בערב אני הולך בית בית ומדבר שם. היום היינו בשבע. מחמש בערב אני מסתובב, אני בקושי עומד על הרגליים. לדבר בכל בית, וזה קשה, זה לא פשוט. רבותיי, זה אנשים שעבדו להם מהילדים שלהם, קיריהם הקרובים ביותר, מטורף. הייתי בבית של שוטר אחד. אבא לשלושה ילדים שנהרג בדרום שם, בתוך המשטרה הזאת, איפה ששם, שלא הצליחו להוציא אותם, הוא נהרג בפנים. אביא לה לרעיון. הייתי בבית של אבא אחד אתמול, שהבן שלו נהרג בתוך הבסיס. המחבלים זרקו להם רימון מהחלון. הבן שלו זה שנהרג, תפס את הרימון, זרק החוצה, התפוצץ, הרג את המחבלים, הרג זה ארבע. זרקו עוד רימון, גם את השני זרק, הרג עוד ארבע. אבל בסוף הם הכניסו להם RPG, הורידו את כולם שם. נשארו רק ארבע חבר'ה שהתחבאו במטבח. מתוך 30 חבר'ה. סיפורים מזעזעים. היום הייתי בבית של מישהו, אומר לי, הרב, הבת שלו נהרגה. איפה? במסיבה. מה היה שם במסיבה? היא הייתה עם חבר שלה. שתיהם נהרגו ביחד. יש להם כבר אולם, הם צריכים להתחתן עוד חודש. אמר לי, הרב, קברו אותם יחד אחד ליד השנייה. במקום לעשות להם חתונה, עשו להם הלוויה. דברים מטורפים. אז היה אחד רבותיי בקיבוץ, רחוק מהתורה לגמרי, שכב בין השיחים. איזה שיחים, מסתובבים כמו חיות, הם חיפשו לבדות הרגע רק לראות מישהו. אין מצב. ואותה הוא הרים עיניים למעלה ואמר, ריבונו של עולם, אם אתה שומר עליי חי, משהו שאני לא רואה שיכול לקרות, אני מבטיח לך, אני אשמור שבת כל החיים שלי. אבותיי הם עברו ליד הרגליים שלו, ליד הפנים שלו, הוא הריח את הצירחון של הגרביים של המתועבים האלה, והם לא ראו אותו, הוא נשאר חי. סיפורים, אתמול סיפר לי מישהו, חבר שלו, אומר לי, הרב, החבר, רדפו אחריו, ברח, אומר, כמה חבר'ה ברחו, הוא ראה איך יורים בחברים שלו, הוא טיפס על עץ, הוא אומר, שבע שעות הוא מחבק את העץ למעלה, הוא שומע את הצרחות שלהם למטה. אתם יודעים איזה רגע אימה? שבע שעות הוא על העץ מחבק את העץ עד שהוא שומע את החיילים שלנו מגיעים. איזה הרהורי תשובה יש ברגעים כאלה, תגידו לי. אני שואל, למה אני צריך לחבק העץ? קודם לחבק את הבורא. למה אני צריך לחכות לרגעים כאלה כדי להכיר את אבא שלי? למה, רבותיי, לא נכיר את השם ברגעים טובים שלנו? פתחי לי אחותי רעייתי עונתי תמתי, פתחי לי ביפה אני דופק, אני אוהב אותך. למה צריכים לחכות לרגעים כאלה? למה אנחנו מתאחד? רבותיי, זה מאוד יפה לראות את המשרד מתאחד. אבל למה צריכים להתאחד כשמקבלים סתירות? לא הבנתי. למה לא להתאחד בלי זה? למה חלילה חס ושלום, כשיגמר המלחמה פתאום כל אחד איש יש לדרכו, למה לא להישאר באחדות הזו? למה תמיד לחפש את אותו פירוד, את אותו דברים שמפרידים ומרחיקים אחד את השני? זה פשוט מטורף. כל אחד מאיתנו צריך להגיד, בשלי הסער הגדול הזה, אני השם. אני לא מתנהג יפה. אני פוגע בחבר, אני פוגע באח, אני פוגע בהורים. הלו, תעצור בן אדם. מה אתה עושה? איפה כל ההתעוררות שלנו של יום כיפור? לשמור עליה. איי, איי, איזה סיפורים, רבותיי, איזה סיפורים, איזה סיפורים. אתם שמעתם על הסיפור הזה, רבותיי? חבר וחברה ביחד נוסעים באוטו, היו במסיבה הנוראה הזאת, מסיבת טבע, מסיבת טבח. הם היו שם במסיבה הזו. תפסו אותם המחבלים, חיפשו אותם לאוטו. החבר כל הדרך בכה, צעק, הורידו אותו, זרקו אותו מהאוטו. ירו לו בראש, זרקו אותו מהאוטו. חברה נשארה לידם, הם עצרו. ואמרו לה, בוא איתנו, אנחנו הולכים לחפש עוד, אז לוקחים אותה, תזרי לעשות בעיות, אה? והם מסתובבים את זה, הוא אומר לחבר שלו, לכלב השני, תחזיק אותה, סליחה, אני מבקש מחילה מהכלבים, זה לא כלב. אין כלבים כאלה. אין כאלה כלבים. זה לא חיות. מי שאומר שזה חיות פוגע בחיות. זו מפלצות. רבותיי, אומר לחבר, תחזיק אותה, תזרי לעשות בעיות, אמרה לה, איך שאת רצה, אני יורה בך. ההוא הלך,
תקשיבו טוב רבותיי, יכול להיות דבר כזה? אין להם לב בכלל. מה אומר לאו? תברחי, תברחי, לכי. אני פרטי, תגיד תברחי. מה? אבותה היא ברכה, נשכבה בין גופות, מרחה על עצמה דם, ושכבה שמה, עברו הרשעים האלה ונשארה חיה. דברים הזויים. מי שצריך לחיות, יחיה. ילדה אחת הגיעה לשמה, הייתה במסיבה. אתם יודעים איך קרה? הבן שלי רב שמואל אמר לי, כתבו על המסיבה, איך, מה היה כתבו? אתם ראיתם את השלט של המסיבה? הפיגוע הבא! עם מלא אלפים, הבא, הפיגוע הבא. זעזע, פשוט מטורף. היא הגיעה לשמה, היא ראתה את המחבלים, התקשרה לאבא שלה שבוא לקחת אותה. בסוף היא השיגה טרמפ והיא ברחה משם, אבא שלה הגיע לשם ונהרג. היא קראה לאבא שלה לבוא למות. מי צריך למות בעד שמה? מי ששמה אפילו לא צריך למות, הוא ילך הביתה. אתם מבינים שלכל כדור יש כתובת? אמר החזון איש, לכל כדור יש כתובת. מי צריך למות, ימות בתוך התופת. מי שלא, גם לא יש שם, הוא יגיע לשם. רגלו ידיניש, אומרים חזל במסכת סוכה, רגלו ידיניש, הרגליים של הבן אדם, אינון הם ערבים ליום הדין. הם ערבים לו ליום הדין. לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. הרגליים של האדם הם ערבים לו, חתמו עבוד אצל השם. למקום שהוא צריך למות, הם ייקחו אותו בדיוק בזמן שהוא צריך להגיע לשם, ייקחו אותו מועד שם. ומי שצריך להישאר חי, יישאר חי. דברים לא נורמליים. זה שנראה לך שהכי פתוח יישאר חי, הולך. זה שנראה לך מת, חי. תורף, איפה הסיפור עם הסקנה הזאת, שהיא מאכילה את המחבלים, תאכלו, תשתו, אתם נראים חברים. בוא, בוא אני אשים לך תחבושת, אתה פצוע. בוא אני אשים לך ציאנית בתוך האוזן, עם מח שמך. בוא, תשם לו פליט בתוך האף. בוא, עם מח האסמק. יושבים שם עד שברוך השם הרגו את ארבעתם, לא יודע כמה היה שם עם מח שמם. חמישה, אתם מבינים מה זה? איפה הם באו? מהגג? חיילים. באו מהחלון והורידו אותם. זה מטורף, רבותיי. מי שלא צריך למות לא מת. לא מת. רבותיי, זה מפחיד, זה מזעזע. איי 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 רבותיי, וזה אפילו לא על קצה המזלג, סיפורים וסיפורים וסיפורי גבורה של אנשים, איך הגענו בגופם, ומטורף, מטורף, אנשים שהיו מוכנים למות כדי להציל את אחיהם, וממש ככה, וממש ככה. היה אחד, אתם יודעים, חילקנו ציציות, לארגון קרבנו, ברוך השם, חילקנו איזה 1,200 ציציות. אתם לא מבינים איזה צמא יש בצבא. תביאו ציציות. מתקשרים לבן שלי, אומר לו, תעשה טובה, אל תביא לנו בפלים, אל תביא לנו, תביא לי ציצית! הוצאנו עכשיו, אתמול ישבתי, כתבתי 17 פרקי תהילים נבחרים. 17 פרקי תהילים נבחרים למלחמה. רבותיי, כל פרק פצצה. הוצאנו את זה, אתה יודע, אתה נותן לו את כל התהילים, מסובך, מסורבה, הוא לא יקרא. 17 פרקי תהילים, תראו איזה יופי. 26,000 כאלה הוצאנו לחלק לחיילים. זה נעלם בשנייה. וופ, זה נשאב. נעלם, רגע. תראו, זה רגעים שכולם שב דבוקים בשם, מרגישים את יד השם. לצערנו ככה אנחנו, מה לעשות? אבל לפחות נצל את הרגעים הללו, נרים את העם שיכירו את אבא שלהם. רק זה יציל אותנו, אחים יקרים. רק זה, כל אשר יקרא בשמי מלאת. רק תזכיר את השם שלי, אני איתך. איזה, איזה, איזה דברים, רבותיי, שאי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר ולשער, רבותיי, את גודל הניסים מצד אחד. ולחשוב, רבותיי, אני אומר לכם, אני הזדעזעתי. אני בחיים שלי ידעתי מה זה מסיבת טבע. 4,000 איש היו שם. רבותיי, הם יכלו להרוג את כולם. בשנייה. זה ניסים, זה ניסים, זה ניסים. זה פשוט ניסים. רבותיי, 4,000 איש. ואני לא ידעתי בחיים שלי, מסיבת טבע, יש שם הפסל של בודה למעלה. רבותיי, לא חלילה שאני מדבר על אלה שהיו שם, הם לא יודעים כלום, הם מסכנים. זה בחורים צעירים ובחורות שהם חושבים שהם הולכים ליהנות ולרקוד ולש... בונו של עולם, אנחנו עם ישראל עוקדים עם התורה, תראו מסכנים, הבנים והבנות שלנו, נהיה לוקחים אותם. ואני חשבתי, בואי נבודה, משוגעים, מה קורה פה? שאלתי תלמידים שלי, אומרים לי, מה הרב? אנחנו היינו במלא מסיבות כאלה, תמיד יש את הפסל הזה. אבל זה לא בשביל לעבודה זרה, זה רק להביא את האווירה של הודו לפה. אבל אתם מבינים מה עשו לנוח שלנו? הם מהדלת האחורית מכניסים לנו את העבודה זרה.
הנוער שלנו מסכן, אלה שמגיעים למסיבות הם מסכנים, הם לא יודעים כלום. הוא בא ליהנות, הוא בטוח שהוא בא לרקוד לכבוד החג. רבותיי, אי אפשר להאשים אותם במילימטר, אבל לדעת לאן סחבו את העם הזה זה לקרוע את הבגדים. רבותיי, לאן הביאו אותנו? במקום שיהודי ייהנה מריקוד בשמחת תורה, הוא צריך לנסוע עד איזה יער בסוף העולם שמאלה ליד עזה בשביל לרקוד עם סמים מסכנים. רבותיי, זה נקרא הלב. ילדים טהורים, ילדים טובים, משפחות נפלאות, ילדים שיכלו להיות גדולי תורה, בנות שיכלו להיות אמהות צדקניות. תראו לאן זורקים לנו את הילדים שלנו היום. זה פשוט נורא והיום. זה כואב. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהעבדות האלה זה עבדות גדולות וקשות מאוד מאוד. והקדוש ברוך הוא בצער. תדעו לכם שהשם יתברך שהוא מכה ובצער. אמו אנוכי בצרה. אבל עם כל זאת הוא מכה כדי שאנחנו נתעורר. כל אלה זכו ומתו על קידוש השם. זה מפחיד להגיד, נכון? אבל תדעו לכם, כל מי שמת בגלל עצם היותו יהודי, זה מת על קדושת שמו יתברך. השם יקום דמם. וניקיתי דמם לא ניקיתי. אומר שפחו, אני נקה הכל. אבל את הדם ששפחו של הבנים שלי, אני לא ניקיתי. אני אפרק את כל מי שתעסק איתה. זה אנחנו צריכים, רבותיי, להכניס לראש ולדעת. מי כשם אלוהינו בכל קורנו אליו. זה לא משנה מי אתה, מה אתה, למה אתה ואיך אתה. אתה תהיה הכי רחוק בעולם. צעקת לשם, הזכרת את השם, הוא כבר חייב לעזור לך. הוא כבר חייב לעזור לך. בכל אשר יקרא בשמי ימלט. שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. אדם שהרג אדם אחד, הוא הרג עולם מלא. רבותיי, נהרגו פה 1,300 עולמות. תראו לעצמכם שמאדם הראשון יצא כל הגלובוס הזה. רבותיי, 1,300 אנשים. עוד כמה פצועים ופצועים אנוש. השם יעזור שיהיו בריאים ויחזרו הביתה לחיים טובים ולשלום. אבל זה פחד אימים. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת איך אני יכול לתרום שלא יקרו דברים כאלה יותר. איך אני יכול, רבותיי, דרו לכם, כל החיילים שעכשיו נמצאים בחזית, בדרום ובצפון, נמצאים בסכנה. בין אם זה מהטילים של הרשעים האלה שיורים, בין אם זה, אם אני חושב על זה, אם יכנסו כניסה קרקעית לעזה, זה פחד מוות. זה פחד מוות. אתם יודעים איזה, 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 איזה ביצה זו, המקום הארור הזה. וכבר כתוב בשיר השירים, עזה כמוות. בעזרת השם, עזה תראה כמו מוות, לא יישאר מהם שריד ופליט. אבל על זה צריכים לדעת. רבותיי, הבנים שלנו נכנסים לשם, האחים שלנו, החברים שלנו, העם שלנו. אסור לנו שאחד מהם, אפילו שערה שלו תיפגע. שערה. ורבותיי, לפי התורה, הולכים, מנצחים, חוזרים, לא נפקד ממנו איש, אפילו אחד לא מת. הייתכן כדבר הזה? בוודאי. כך צריך להיות. זה המציאות. המציאות כך צריך להיות. איך זה יכול להיות? אם אנחנו נהיה באמת ערבים זה לזה ולא ערבים זה לזה, אלא נהיה ערבים זה לזה ונרגיש את הערבות ונתפלל ונשתדל להתחזק, וכל אחד יהיה חלש שיאמר גיבור אני, כי אני יודע שיש אחריות על הכתף שלי של חיילים שלמים, מלא חיילים, מלא משפחות, מלא אבות לילדים, שהילדים מחכים לאבא שלהם בבית, אמא שמחכה לבן שלה, אח מחכה לאחיו. אז אני צריך להיות איתן, אני צריך להתאמץ, אני צריך למסור נפש, גם כשקשה לי. שמעתי השבת עושים שבת מבצע, שאנשים שומרים שבת. איזה דבר זה? איזה יופי? אבל מצד שני, רבותיי, אני אומר לכם, כל שבת יש מבצע לשמור שבת. כל שבת זה מבצע. יש מבצע כל שבת. כל שבת זה עוד מבצע. צריך לשמור כל שבת. רבותיי, לשמור שבת, השבת שומרת עלינו. השבת היא שומרת על עם ישראל. השבת היא מרכז ההגנה של עם ישראל. כל ששת הימים של השבוע יונקים ברכה ושפע מיום השבת. אם אין שבת בעולם, העולם חוזר לתוהו ובוהו. אז זה השבת שלנו. זה המתנה שקיבלנו מהבורא יתברך. אז כל אחד צריך לדעת להעריך את המתנה הזו ולהעניק אותה לעוד יהודי. אתם יודעים, פעם מישהו בא לרבי ינאי כמדומני, אמר לו, כבוד הרב, אתה יודע שאתה גנב? ככה, רבי ינאי? מה? למה אתה אומר ככה?
אני שמעתי אתכם, שמעתי, שלא שמעתי, שמעתי. אמרת, תורה ציווה לנו משה מראשי קהילת יעקב, אז קיבלת ירושת תורה, גם אני יהודי. למה אתה לא מביא לי גם חלק מהתורה שלי? למה אתה לא מלמד את התורה? אז אתה גנב. שמעתם? כאילו גנב אותו גזלו מירושת אבותיו. אז אם אני לא מעניק את התורה לעוד יהודי, אז אני גזלן. אם אני לא מעניק את השבת ליהודי, גם אני גזלן. בוא נלמד אותו מה זה שבת. בוא אח שלי, תטעם, תעמו הוא כי טוב השם. נרגיש את האחריות ההדדית, רבותיי, לא צדיק בפרווה כמו נוח. צדיק טועים היה בדורותיו, מה עם הדור? מה אכפת לי? לא נשמה, יש לך כוח לחזק עוד אחד, וכל אחד אומר, מה אני יכול לחזק? בוודאי. רבותיי, אחד עומד מתפלל, השני רואה אותו, זה תופס אותו. להבדיל, אחד עושה עבירה, הוא גורם לאחר לרצות לעשות עבירה. אין מה לעשות, אנחנו מושפעים מהאחד מהשני. שתיים מתחזקים, וואה. כל אחד שעושה מעשה, זה גורר עוד אחד. לא להתבייש, רבותיי, לא להתבייש. אל תתביישו בקדוש ברוך הוא, אוי ואבוי לנו, מתביישים בשם. תבוא לבן אדם, תגיד לו, אח שלי, בוא איתי, בוא לשיעור. בוא איתי לבית הכנסת בשבת, בוא תטעם, בוא סעודה שלישית. בוא, קשה לך סעודה ראשונה, שנייה. בוא סעודה שלישית בקטנה, נשמה, בוא תטעם, בוא. בוא, מה אתה יודע מה יצא מדבר כזה, רבותיי? זה אי אפשר לתאר. כל אחד מאיתנו צריך להרגיש את הערבות ההדדית הזו. לדעת. ישנם אנשים שלא טעמו מעולם טעם של תורה, טעם של מצווה. לא טעמו מעולם שום דבר. ואתה פתחת לו את השער והראית לו את האור הנצחי. גילית לו מה זה חיבור ליהדות. הוא פתאום מגלה עולם חדש. הוא כולו התלהבות, הוא כולו באורות. זו פעם ראשונה שהוא רואה דבר כזה, הוא לא ראה מאורות מימיו מסכן. מה הוא ראה? אורות של מסיבות, של נורות שנכבות ונדלקות ששורפות את העיניים. מה הוא ראה בחיים שלו מסכן? פתאום פתחת לו שיעור. וואו, וואו, לא הכרתי. לא הכרתי, לא ידעתי ולא שמעתי. הסתירו את זה ממני כל החיים שלי. למדתי בבית ספר, לא לימדו אותי אפילו קריאת שמה. אפשר לתאר את זה, רבותיי. אדם שלא ידע קריאת שמה מימיו מהי. שלא לדבר על תפילין, שלא לדבר על השבת, שלא לדבר על שער מצוות. שום קשר. אתם יודעים, פעם איזה חבר כנסת, וואה, איזה איש, הגיע לחוץ לארץ. אז הוא מגיע לחוץ לארץ, אז בשבת, העלו אותו לתורה. אז הוא עולה ככה כמו טווס, ברכו את השם המבורך. אז הציבור ענה, ברוך השם המבורך לעולם ועד. אז הוא אמר, אל תעזרו לי, אני יודע לבד. אתם מבינים? זה חבר כנסת. עד כדי כך בורות שלא תתואר ולא תשואר. הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. וזה נחשב אדם מורם מעם. הוא בבית הנבחרים. הוא מסכן, לא יודע. לא שאני צוחק עליו. אני מזועזע, רבותיי, איך יהודי בגיל כזה לא יודע כלום מהחיים שלו. אתה הולך לבתי אבלים, אנשים בגיל 50, 60, 70, מסכנים, אני אומר לכם, זה לא לצחוק עליהם, זה הוא לא יודע כלום, הוא לא מבין, הוא לא קרא את השפה הזאת בחיים שלו, זה נשמע לו סינית. הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. למה אני צריך להגיד כל המילים הסובכות האלה? תגיד לי, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו. מסכנים, רבותיי, צריכים לקרוא את הבגדים, אני אומר לכם, לקרוא את הבגדים. לראות את העם היפה הזה, העם הנפלא הזה, שצריך לפרוח בתורה ויראת שמיים, להיות העם הכי נבחר, העם שכל העולם יקנה בו, בתורה שלו, במוסריות שלו. תגידו לי אתם, אני אשאל אתכם שאלה, מדברים על מוסריות. אני אפילו לא יכול לדבר על זה. אני מקבל עצבים בכל הגוף. היום בבוקר שמעתי, מישהי דיברה ברדיו, היא אומרת, אני הייתי בתוך הקבינט של קבלת ההחלטות ואני ברחתי משם, קבלת ההחלטות של הצבא. היא אומרת, יש שם קבלות הזויות. רבותיי, אתם יודעים שאתמול 160 מחבלים לקחו אותם מקציעה מר שבע על מסעיות, בזבזו דלק, הביאו אותם עד תל אביב לשופט תורן שיעריך את מעצרם. בחשד לרצח, יעריך את מעצרם. היא אומרת שזה הזוי. למה? היא אומרת, מתנחלים שהערבים הציקו לה וניסו לפגוע בהם, זרקו אבנים, אז חתמו להם על מעצר מנעלי בלי להאריך את מעצרה. תמצאו את ההבדלים. רצחו, אנסו, שחטו, ערפו, לא יודע מה,
צריך להאריך את מעצרם, אולי הוא לא מחבל. נותנים להם ברחוב לאכול אוכל חם, מים קרים. למה אתה לא שופך עליו ציאניד, על המוח שלו? תן לו לשתות ציאניד, תן לו, תשבור, תוציא לו את השיניים שן שן עם, עם, עם צוות. תעקור לו את האוזניים. באמת, תעקור לו את האף. תעקור לו את הראש מהמקום. מה זאת אומרת? אני לא מצליח להבין את הטמטום הזה. שמיעו עוד. היא אומרת, יש חוק בצבא. שאם אדם ירה במחבל, תקשיבו טוב, אתה מחבל על הרצפה, אסור לך יותר לראות בו. השלב הבא, אתה חייב לטפל בו בתור פצוע. מה? זעוק. מה? לא הבנתי. ומה? מה המוסריות? אחרי שהוא על הרצפה, חייו קודמים לחייך. זה המילים שלה, אני לא מוסיף מילים. מה? המחבל, חייו קודמים, ואם הוא יערוג אותך, חייו קודמים לחייך כי הוא פצוע. זה באמת בעיה שהוא פצוע. אז בוא נעשה אותו מת, וחייו יהיו קודמים. אז אחד לראש, וזה ההלכה. חיי קודמים. תגידו לי, איפה אני נמצא? לא הבנתי. מוסריות? אני הולך בעזה לשמור על חיים של ילד, על חשבון חייל, שאתם יודעים כמה פשלות היה לנו ככה במלחמת לבנון? שפחדו להרוג ילדים, ישבה אישה, אני לא אשכח את זה, אני זוכר את זה, אני זוכר את המקרה הזה, בבורג'לן ברג'נה, אני לא זוכר איפה זה היה, רבותיי, נכנסו חיילים לבניין, ישבה אישה מניקה תינוק. בסדר, השתבח שמולד שני כדורים, אחד בשבילך, אחד בשבילו. הם לא ירו, יצאו מאחור המחבלים והרגו את החיילים שלנו. זה היה הסוואה שלהם. עבודה, אני שואל אתכם לדוד המלך שהיה הולך למלחמה, איך היה יוצא? ספרו נא לי ידידיי. החרדי, איך יצאו למלחמה? ערב דוף, אויביי ואשיגם, לא אשוב עד כלותם. לא אשוב עד ניצחונם, כלותם זה שחיטה. לא משאיר אחד. כי מי שמרחם על האכזרים, שפור להתאכזר על הרחמנים. ואנחנו רואים איך זה נראה בדיוק במדינה שלנו. אתם יודעים, הכלבים האלה, בדרך שהם הלכו, אחד מיהוד סיפר לי, הנבלות האלה שהגיעו המחבלים, הם ראו עדר בקר של 600 ראשים, הם ירו לכל הפרות בראש. טוב, מה עשתה לך הפרה? נעל אבא שלך. הם לא יכולים לא להרוג, רבותיי, זה החיות שלהם. ואותו אתה שם בבית חולים אתמול, לשכב ליד יהודים שנפגעו מהם. מה ההרגשה? לידך שוכב מחבל שהרג לך את המשפחה. תגידו לי, אני לא מצליח להבין מה הולך כאן. אני באמת לא מצליח להבין מה הולך כאן. מצד אחד מדברים להרוג מחבלים, יכולים לחפש אותם בעזה. הנה, יש לך פה מלא. מלא יש לך. הנה, מחבלים. נו, תהרוג אותם. לא, אסור. מה זה אסור? מה הולך כאן? תגידו לי. אני עוסק פה בבית משוגעים, ואני אשאל שאלה יותר קשה. למה היינו צריכים להגיע למצב שהורגים 1,300 איש בשביל לצאת למבצע הזה? תגידו לי, דין פרוטה כדין מה? דין של דם של בן אדם אחד, זה לא כמו 1,300? הרי אדם אחד שווה כעולם כולו. למה בכדור הראשון, כמו שהם הבטיחו, הם הבטיחו הרי, מה הם הבטיחו? שעשו את ההתנתקות, אני לא אשכח את זה בתור ילד. זה לא ילד, אני לא אשכח את זה ממש בתור בחור צעיר, את ההסכם שלום העלוב הזה עם ערפאת, עם מח שמו ויאבד זכרו, זה עם הטיטול, עם הלט צועה על המוח שלו. שהביאו אותו מטוניס, את הכלב הזה, את הארור הזה, הביאו אותו עם מחבלים לארץ. רבותיי, הם היו בתוך הזבל, אף אחד לא שמע עליהם. הלכו להעיר את הדוב הישן, הביאו אותם לפה עם 1,000 מחבלים, יודעים כמה, תנו להם רובים. כל הרחובות היו מודעות, אל תתנו להם רובים, זה יבוא עלינו בסוף. וזה לא קרה. אל תדאגו. שלום חבר, שלום חברים, שלום חבר'ה. בלבולי מוח, יצאו התנתקות מעזה, אמרו להם, תדעו לכם, הם יראו לאשקלון, שינסו בכדור הראשון פוצץ אותם. היום באשקלון, מה זאת אומרת, אם לא יורד יום אחד טיל, אומרים, שברוך מוריד הגשם, איפה הטילי? יכול להיות, מה לא היה טילי? זה כבר בשגרה. אמרו לתל אביב יגיע? אני בכלל מקשה. למה תל אביב, דין תל אביב יותר מדין שדרות? לא הבנתי. מה, הדם של תל אביבים זה דם כחול? למה? איזה מדינה הייתה מרשה שיקרה דבר כזה בגבולה? אף אחד לא. אבל מרגילים אותנו לאט לאט. הם לא מחבלים, הם בחורים טובים עם מחשבם. מבלבלים לנו את המוח. מניפים דגלי אש"ף, אתם מבינים, יהודים בהפגנות. רבותיי, אתמול מישהו יקריא לי, השכן שלי, אומר לי, הרב, בוא תסתכל. הוא מקריא לי בתוך הטלפון שלו, בחורה אחת מתל אביב, כותבת,
חתיכת מכתב, אני לא יכול לזכור את כל מה שהיא כתבה, אבל במילים, אני אומר לכם את המילים העיקריות, את עיקר הדברים שהיא אמרה. היא אומרת, אני שמאלנית אדוקה. לא הייתה הפגנה שלא השתתפתי בה. סבתי בת ה-80 ו... הייתה איתי בכל הפגנה. בדבקות רבה החזיקה את הדגלים. אמנם לצעוק היא לא יכלה כי היא זקנה, אבל לא הייתה הפגנה שלא הגיעה בגשם ובשמש. תקשיבו טוב. ולידינו הניפו דגלי אש"ף, וראינו את זה כלגיטימי. אבל היום הסבתא שלי חטופה, נמצאת בידיים של המחבלים בעזה, ואני לא סולחת להם שהם שיקרו אותי, שהכניסו אותי להפגנות האלה. האנשים האלה אינטרסנטים ושקרנים. אני קורא לכולם להפסיק עם השמאלניות, עם הטיפשות הזאת. הנה סבתא שלי השמאלנית. שתגיד להם שמה שהיא שמאלנית, נראה מה הם יגידו לה. אני שמאלני, שמאלני, בצלך את זה בצד שמאל, בוא. מה אתם פגרים, אתם חולי נפש, אתם נפלתם על השכל, אכפת לערבי, מי אתה? אני דתי, אני חילוני, אני שמאלני, אני מתנחל, לא משנה, אני דתי, זה לא משנה מי אתה, אתה ספרדי, אתה אשכנזי, אתה הולנדי, זה לא משנה להם. הם רוצים להרוג. רבותיי, זה עם, זה לא עם, זה עמה. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מצטער שברא את ישמעאל. אתם תקשיבו מה אמרתי. אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מצטער שבראתי אותם, זה הישמעאלים. המלבים כותב, המהר"ל מפראג כותב, עיר פרא אדם יוולד. נכון? אצל ישמעאל כתוב, הוא ידו בכל ויד כל בו, כתוב שם, הוא יהיה פרא אדם. שואל המהר"ל, פרא אדם? בוא הנה, אנחנו מדברים שפה עברית, זה לא אנגלית. באנגלית אתה יכול להגיד, זה הולך בסדר הזה. אבל ביג דוג, גדול כלב. בעברית? כלב גדול, מה זה גדול כלב? הוא איזה גדול כלב. תפועה שלמה, מה גדול כלב? השתגעת? כלב גדול. מה זה גדול כלב? מה זה פרא אדם? אני צריך לכתוב אדם פרא. אומר המהר"ל מפראג, דע לך. בבריאה של הקדוש ברוך הוא יש סדר, יש דצחם, דומם, צומח, חי, מדבר. הדומם הוא הכי נמוך, מעליו הצומח, מעליו החי, מעליו המדבר, שזה האדם. אומר, תמיד בין השניים, בין כל שניים יש משהו אמצעי. בין דומם לצומח, יש לנו את האלמוגים. זה גם דומם וזה גם צומח. האלמוגים, תראו אותם כשהם מתים עם אבנים, אבל בחיותו הוא חי. אז זה בין הדומם לצומח. בין הצומח לחי, אומר, המלבים, יש לך את הצמחים הטרופים. הוא צומח, אבל הוא גם, יש בו חיות שהוא יכול לטרוף. הפה שלו, מי שראה פעם צמחים טרופים, יש כאלה נראים כמו צורת קדים, יש כאלה, יש להם פה, נכנס, זה נסגר, גמרנו, זבוב, לא משנה, הוא בולע אותו. ויש לו מיצי עיכול בפנים, והוא מעכל את אותו בעל חיים שנכנס פנימה. יש לנו בין החי לבין המדבר, שזה הקוף. אומר המלבים, ומה יש בין האדם לאדם? אומר המלבים, זה ישמעאלים. הישמעאל זה פרא אדם. קודם כל זה פרא, זה לא בן אדם, זה פרא, זה חיה בצורת אדם. כך אומר המלבים, כך אומר המהר"ל מפראג. מביא לה לרעיון. רבותיי, האכזריות שלהם אין לה אח ורע. אנשים אומרים הם דאעש, משנה איך תקרא לו, דאעש, פשפש, שוק הפשפשי, מה שתקרא לו. הם אכזרים, הם לא רואים בעיניים. גוי עז פנים אשר לא יישא פני זקן ופני נער לא יכון. רבותיי, הם שוחטים ילדים, הם לא, אין להם, ואתם יודעים דבר מזעזע? אנשים לא מבינים. אתמול שמעתי ברדיו, היינו בדרך, אז כל הדברים, כשאני נוסע מבית לבית, אני שומע בדרך, שמענו ברדיו, בכל ברמה, אבי ממרן מדבר. הוא אמר, לקחו ילד בן 15 מהמחבלים האלה. שאלו אותו, תגיד, אתה הרגת בני אדם? הוא אומר, מה פתאום? אני לא הרגתי בני אדם, אני הרגתי מפלצות. הוא אומר, מה זאת אומרת? היהודים זה לא בני אדם, יש להם קרניים ויש להם זנב. והם טורפים בני אדם. הוא תגיד, אתה מפגר, ראית קרני המציבים שאומר לו, הם מחביאים אותם. הוא מדבר בשיא האמת. רבותיי, מכילים אותם מיד שהם נולדים, שוטפים להם את המוח, כמו שהיה בתקופת הנצרות, שיהודי זה לא בן אדם, זה מפלצת. הוא מוצץ דמים וכו'. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, מי יכול לעמוד מפני אלה? אתם יודעים מה התשובה? אף אחד. אף אחד לא יכול לעמוד מולם. חז"ל אומרים, למה נקרא שמו ישמעאל? שבימיו ישמעאל לעם ישראל מהצעקות של עם ישראל, מה שיעשו להם הישמעאלים האלה. ישמעאל, השם ישמע את צעקותינו. רבותיי, זה הרגעים האלה. הגענו לסוף. אני אומר לכם, רבותיי, אנחנו על הקסקס. אני לא נביא ולא בן נביא. אבל מי שמסתכל על המפה, ורואה מה שקורה עכשיו,
אחד הדברים הנוראים ביותר, אתם יודעים מה הכי מפחיד אותי? הגמרא אומרת מסכת מגילה. תגידו לי, מה זה הסיפור הזה של המן ואסתר? מה, היה פה איזה חס ושלום, איזה רומן? מה זה? יבוא המלך, אם אתה רוצה אותי ואתה אוהב אותי אדוני המלך, יבוא המלך והמן אל המשרת ושתי אשר עשיתי לו. מחר יבוא המלך והמן גם מחר אל המשתה. תגיד לי, מה אני עניין איתך? שואלים חז"ל, מה ראתה אסתר להזמין את המן למשתה? אתה רוצה ללכת לפרעה, לאחשוורוש, פרעונים, כולם אותו זבל. אתה רוצה ללכת אליהם, אליו, להגיד לו על המן, לכי דברי איתו, מה העניין ללכת ולעשות משתה? אומרים חז"ל, למה עשתה את זה אסתר? שלא יאמרו עם ישראל אחות לנו בבית המלך. רבותיי, אנחנו נמצאים בבעיה גדולה. שלא יגידו ישראל אחות לנו בבית המלך. זאת אומרת, עם ישראל אומרים, אל תדאג, לא יקרה לנו כלום, מה קרה לך? המלכה, וואלה, לא פחות לא תראה מלכה יהודיה. היה לך שיהרגו אותנו? מה עשתה אסתר? בכוונה הפכה את כל הקלפים ונביאה את המן למשתה. מה עם ישראל אמרו? ראית את הבוגדת הזאת? וואלה, הזמינה את המן למשתה. וואלה, לא פעם אחת, פעמיים. פלא, אבו הזאת. אין מלאמין בה. בלעד של עולם רק אתה. עכשיו אני יכולה לגשת למלך. אתם מאמינים בשם, עכשיו אני יכולה לגשת. רבותיי, הגיע לארץ ישראל משחטת, שלא תשחית לנו את השכל. משחטת של ארצות הברית, אח שלי, אתה יודע איזה גודל? אתה יודע איזה מטוסים? 5,000 חיילים. אני מזהיר אתכם. אני מזהיר את כל עם ישראל, רבותיי. אל תעיזו לסמוך על חתיכת ברזל ולא על אף גוי. אוי לנו, חלילה. רבותיי, אם השם שלח ישועה משם, ישועה, אבל אדוני ישועה למך ויחתך סלע, לא להאמין בזה ולא לסמוך על זה. רבותיי, לסמוך בלי רק לבטוח בשם, להרים עיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אבינו מלכנו לנו מלך אל עתה. יבינו מלכנו לנו מלך אל עתה. ריבונו של עולם, אין אף אחד שיכול לעזור לנו, רק אתה. רבותיי, ברגע כזה שאדם זורק הכל ומשליך יעבור רק על השם, פה נגמר הסרט. אומר, אוקיי, אתה אקום יאמר השם. אתם סומכים עליי? טוב, אני מגיע. רבותיי, כשהשם מגיע, עכשיו אנחנו הולכים לחייך. ידין בגויים מלא גביות מחצרו של ארץ רבה. רבותיי, ברור עולם, ויצא השם ביום ההוא, ונלחם כי ילחמו ביום קרב. כתוב בזמן המשיח, השם שוחט אותם. כתוב בחז"ל, בתנא דבי אליהו, לעתיד לבוא כשיבוא משיח. פחד גדול יהיה בעולם. פחד גדול יהיה בעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר לישראל, מה אתם מתפחדים? כל הרעש שאני עושה בשבילכם אני עושה. שבו בשקט. מה? וגאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוהים. אומרים חז"ל, הניסים שיהיו בזמן המשיח הרבה יותר גדולים מהניסים שהיו בזמן יציאת מצרים. הגמרא אומרת, כבר לא יזכירו את ניסי מצרים מרוב הניסים הגדולים שיהיו בזמן המשיח. אנחנו נמצאים, וכתוב בחז"ל, למה זה דומה? אנשים אומרים, אבל הגויים ילחמו. ילחמו, אה? אומר המדרש, למה זה דומה? האריה ראה את הלוויה והוא רוצה לבוא עליה. אתם מבינים מה זה אריה שרוצה לבוא להיות עם הלוויה? אחד בא אומר, אני לא אתן להם. מה אתם אומרים? בא איזה בן אדם, אני לא אתן להם. אח שלי, בכבוד. בכבוד. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, זה כמו אריה בא ללוויה, מישהו בא להפריע. אני רוצה לראות מי מתקרב שאני בא להושיע את בניי. שוחט את כולם. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו נמצאים ברגעים גדולים, עצומים, שאנחנו יכולים להפוך אותם לרחמים של רחמים. אבל הכל תלוי בנו. משיח יכול לבוא בשיא הרחמים, או חס ושלום, אני לא רוצה אפילו לפתוח את הפה. בואו, מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה? אמרתי לו, תלוי בנו. מה זה מה יהיה? תלוי בנו. לא יודע שיהיו בריאים כל מיני רבנים, נביאי זעם, יהיה ככה. למה אתה מדבר ככה? שתהיה בריא, אח שלי, בשביל מה אתה מדבר? כל אחד רוצה לתפוס עכשיו גל של נבואה. די, נשמה, נבואה ניתנה לשוטים. תפסיקו. בואו תחזקו את העם. בואו תאחדו את העם, תחבקו את העם. חברים צריכים להתחזק. תעזבו אותי מנבואות. אני מסתכל על נבואות שכתובים בחז"ל. אני לא נביא ולא קיבלתי מסרים משמיים. אני בקושי מקבל מסרונים בטלפון.
אז המסרונים משמיים עוד לא קיבלתי. ואני לא חושב שמישהו בדור הזה יכול להתחיל לספר על עצמו על מסרונים משמיים. שיפסיקו לבלבל לנו את המוח. בואו נתאחד ונתרכז באמת במה שכתוב בחז"ל. יש לנו מספיק מסרים בתוך הנביאים שלנו, בתוך חז"ל. בואו רבותיי נתאחד ונתלכד ונתאגד סביב התורה. כל אחד יחזק בבית את הקטע שלו בבית, את האחדות בבית, את השלום בבית, בינו לבין אשתו. הדבר הראשון זה בינך לבין אשתך. קודם כל, זה שלום בין איש לאשתו, המקרב את קרוביו, לקרב קודם כל את הקרובים שלו, לקרב את האחים, לקרב את האחיות, לחיות בשלווה, בשלום, לא במחלוקת. רבותיי, תדעו לכם, מחלוקת זה אותיות חלק מוות. אוי ואבוי, בר מינן. למה הקדוש ברוך הוא צריך להרוג את מגדל בבל בצורה כזאת, תגידו לי? למה? מה, חסר לקדוש ברוך הוא פטנטים לבלוע אותם בתוך האדמה? מה קרה? השבלבל את שפתם, שבלבל את שפתם, תועד להם את הראש, תביא, כל הבגדל ליפול עליהם וימותו. כתוב שם, הן כל העם שפה אחת ודברים אחדים, הם היו בשלום, מאוחדים, אי אפשר לפגוע בהם. רבותיי, שיש שלום אי אפשר לפגוע אפילו ברשעים הכי גדולים. אתם יודעים מה עשה השם? בלבל להם את השפה ואז ניתן מחלוקת, אמרו לו, תביא לי פטיש, הוא זורק עליו מקדחה. אמרו, אתה דפוק? אתה דפוק, אתה דפוק, אתה דפוק, שאתם דופקים אחד את השני ונהיה על הכיפה. וכל הבניין התרסק. אפילו דור פלגה אי אפשר להרוג, שמוצאים להילחם כביכול עם הבורא, אי אפשר לפגוע בהם. למה? כי הם מאוחדים. אבל כשיש מחלוקת, נגמר הסיפור. רבותיי, הייתה פה בעם הזה לצערנו מחלוקת. עכשיו עם ישראל מתלכד ומתאחד ומאחה את השברים. לצערנו, אחרי סתירת לחי קשה מאוד. יש אנשים רעים וחטאים שהיו אחראים לעשות קרע בעם, לפגוע בכל קדוש ויקר, לפגוע בתורה, לפגוע ביום כיפור, לפגוע בכל קדוש ויקר, להרוס כל חלקה טובה ולזרוק רפש לכל כיוון, ולנסות רבותיי לקרוע את העם לגזרים, וניבאו נבואות זעם, יהיה פה מלחמת אחים, זה מה שהם ייחלו שיהיה. רבותיי, זה מה שהם אמרו בפה שלהם, זה ייחלו שיהיה. אהוד ברק הזה מתפלל שיהיה פה מלחמת אחים. זה לא שהוא אומר את זה, הוא מתחנן לזה. זה פשוט מטורף, רבותיי, יש פה אנשים, אהוד ברק, אהוד אולמרט, רבותיי, זה אנשים, אי אפשר לדבר בכלל, אי אפשר לדבר על הזות, אדם שעשה טעויות בכל המלחמות, אהוד ברק, טעויות, אהוד ברח קראו לו אז, הוא ברח מלבנון, השאיר שם, מי אתה בכלל? לך הביתה! רבותיי, מזעזע, אבל הם לא מעניינים אותנו יותר מדי. יבוא משיח, רבותיי, תדעו לכם, אני מבטיח לכם, זה אני ממך יכול להבטיח לכם. זה, תגידו, הרב זר לקח על עצמו. עוד מעט יבוא משיח ויבוא חשבון עם כל הצמרת של הבגץ, מלמעלה ועד למטה, ואז אתם תראו, רבותיי, מה זה? עליונים למטה, תחתונים למעלה. כל אלה שלחו עם צווארון לבן, בטוחי חזה, כמו טווסים, אתם תראו, רבותיי, הם יראו. רגע אחד. רבותיי, זה הגסיסה האחרונה של הסטרא אחרא, הנר לפני שנכבה, משתולל. רבותיי, זו הייתה הגסיסה האחרונה. אני אומר לכם, אתם תראו. עוד רגע, חכי, חבי, כמעט רגע, עמד יעבור זעם, חכו עוד שנייה, ותראו מה שאני אמרתי. לא אני אמרתי, אני לא אקח על זה קרדיט, זה לא אני. חז"ל אומרים, רבותיי, והאלילים קרות יקרתון. כל האלילים האלה שאתם אומרים היום בתור אלילים, אני, כל יקרתון. לתקן עולם במלכות שדי. אתם יודעים מה זה שדי? שע! די! שקט! די, לא תשמע אף אחד אומר כשבחו, סתום את הפה. מה, יש אלוקים? וואו, אני דתי. אני בבגץ, אבל אני דתי, ריבונו של עולם. תכף אנחנו נבדוק אותך. עוד רגע אכניס אותך למחשב של קומפיוטסט, ונראה לאן אתה שייך אח שלי. רבותיי, תהיו חזקים. יש לי מילה אחת עליכם היום. תהיו חזקים, עם ישראל. אחים שלי, אחיות שלי, אהובים של הקדוש ברוך הוא, בניו של מקום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא משתבח בנו במרום. בורא עולם אוהב אותנו אהבת עולם אהבתיך על קרן משכתיך חסד. בורא עולם קורא לנו בנים אפילו שאנחנו לא בסדר, שוב בנים שאוהבים, אומר רבי מאיר בעל הנס. רבותיי, כל אחד ואחת יחזקו את עצמם בשבת, בתפילין, בטהרת משפחה. רבותיי, זה הזמן, כך ננצח את אויבינו. רבותיי, לא ברכב ולא בסוסים. הניצחון האמיתי שלנו זה השם ילחם לכם ואתם תחרישון בתי כנסיות ובתי מדרשות. הניצחון הגדול שלנו, רבותיי, שעכשיו עם ישראל רוצה את הציצית, רוצה את השבת, רוצה את התפילין, רוצה את האחדות, רוצה את התהילים. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, זה הקול של הבנים שלי, הנה, הנה, הנה.
זה הקול שלהם. יהי רצון שבעולם באמת ישמע קולנו, ישמע כל תפילתנו, ויציל את כל החיילים שלנו, יציל לנו את כל, יחזיר לנו את כל השבויים לביתם, חיים טובים ושלום, לא ייפגעו בשום פגיעה, חזרו בריאים בנפשם גם, לא רק בגופם, גם בנפשם. רבותיי, לחזור שפוי אחרי שבי כזה, זה ממש לא פשוט. שחזרו בריאים בגופם, רוחם ונשמתם. שבור עולם יומדו את צורתנו, שלחנו ושיח צדקנו, יגלנו גאולת עולם, במהרה בימינו. ובאמת רבותיי, שכל אחד ישתדל לעשות ככל יכולתו, משהו יכול לחזק את האחרים. והנה רבותיי, אחד הדברים, כמו שאמרתי לכם, תראים איך זה נראה, י' ז' פרקי תהילים, לשעת מלחמה, יש לכם פה, מי שירצה לראות את זה, זכינו להוציא, ברוך השם, כל ספר כזה, ספרון כזה, ב-70 אגורות, עושים 26,000. זה הולך לצאת לחיילים. אין לנו עדיין את הכסף של זה. אנחנו מוציאים, ואנחנו מצפים שאתם תעזרו. כל מי שרוצה להיות שותף בדבר הזה, זכותו גדולה ועצומה. מה אומר? 300, השם ייתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה. זכות 100, השם ייתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה. 100, השם ייתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה. עוד מי רוצה לקחת, רבותיי, זכות גדולה ועצומה להיות שותף בדבר הזה. אנחנו עכשיו גם מצאנו במיזם, יש מלא חיילים שיראו לנו את עצמם. מה אומר? איך? 500, השם ייתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה. חיילים שמצלמים את עצמם, רבותיי, בשטח, עם הספר החיזוק היומי. איפה יניב? יניב? עוד רגע, אני אקרא לו. רבותיי, מצטלמים החיזוק היומי. עכשיו, אתם יודעים, החיזוק היומי שלנו זה חתיכת ספר, לכת איתו בשטח. אז עכשיו, בעזרת השם, אנחנו יוצאים במיזם, מוציאים את החיזוק היומי על כריכה רכה, שיהיה דק ויהיה קל לתת אותו לחיילים. בעזרת השם יתברך, מי שרוצה להיות שותף גם בזה, דבר גדול ועצום, כמה אנחנו מוצאים עכשיו? 1,000? 1,000 מוצאים רבותיי, וזה, מי שרוצה להיות שותף בזה, יאמר שהוא רוצה להיות שותף בזה, זה יגיע לחיילים, ואנחנו נקפיד שזה באמת יגיע לחיילים שרוצים לקרוא בזה. לא סתם לתת את זה וסתם זורקים בצד, אבל יש לנו אנשים שעושים את זה, שבאמת ניתנו דווקא לאלה שבאמת ירצו להיות חלק מהעניין, שבאמת לשבת ולקרוא את זה ביום יום. אז לכן רבותיי, מי שרוצה להיות שותף בזה, או בתהילים, או בחיזוק היומי, ודאי שזו זכות גדולה ועצומה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולכם לשאול לבכם. אז יניב, עוד לא תיכנס, אני רק אספר לכם, הוא בבית חולים, אתם יודעים, השם ישמור אותו עם הבן שלו, שלח רפואה שלמה לכל חולים ישראל וחלמה לבן שלו, לזיו רועי בן מירב, והוא מספר לי שהוא יושב בבית חולים יום יום, שם יעזור לו, כבר חודשיים ו... שם יעזור, ופותח כל יום והוא לומד בחיזוק היום, אומר לי הרב, אני כל כך מתפעל מהמסרים שאני קורא את זה כמה פעמים ביום, ואני רואה אנשים חילונים שגם יושבים, יניב, אני מספר להם את מה שסיפרת לי, רק תאשר שאני לא מספר את שזבטים, סיפרתי להם מה שקורה בבית חולים עם החיזוק היומי, שאתה קורא, ואנשים ניגשים ואומרים לו, מה זה החיזוק היומי? הם מקנים בו, אמר, אני אביא לכם גם, אל תדאגו, רבותיי, אנשים צמאים, האמינו לי, רבותיי, מאמר אחד, אני לא צוחק, מאמר אחד, אדם יקרא אותו, יכול ממאמר אחד לחזור בתשובה, מחצי מאמר גם. במאמר אחד נברא, הקדוש ברוך הוא ברא בעשרה מאמרות את כל העולם. כל מאמר כזה יכול להחזיר בני אדם בתשובה. לכן רבותיי, שכל אחד יהיה שותף בדברים הגדולים הללו, ובוודאי זו זכות להגנה עליו ועל כל ישראל. אמן, כן, יהי רצון. מי זוכה היום בפתיחת ההיכל? אם יש עוד מישהו רוצה לתרום רבותיי, ירים את היד, יגיד לי הרב, אני רוצה גם לקחת חלק בתהילים, במה שרוצים, זכות גדולה. מי זוכה בפתיחת ההיכל? 50? פעם ראשונה? 100? 100 פעם ראשונה? 100? פעם שנייה? יש מוסיף? פתיחת ההיכל 100? זכה. מי שברך רבותינו, קדושים אברהם, צרוי יעקב, משה ועמוס, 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 את השם הטוב. מי זה היה? יניב? בן יפה, שם ישמרו ויחיו יחמה וטוב, שותם הנעימים, תן בריאות, תן להם חיים ושנות חיים, כל אשר יעשה יצליח, שלום בית אמיתי, נחת מהילדים, פרנסה בשפע גדול, שימשיך לחזק את בית הכנסת ולהיות גבי נאמן ומסור ולהרביץ תורה לרבים שם, חזק את כל רמת גן בעזרת השם, יעלה אותה מרמה של גן לרמה של ישיבה בעזרת השם, וכן יהי רצון לומר, אמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.